שובבים בשנה רגילה זה 6 שבועות, ובשנה מעוברת כמו השנה זה 8 שבועות. ימים מסוגלים מאוד לתיקון הנפש, ומסוגלים מאוד לתקן מן הקצה לקצה, ובפרט חטאות נעורים. דברים שבחרו עליהם קדמונים, כמו שדוד המלך היה מזיל דמעות ואומר, חטאות נעוריי. ופשעיה תזכור דברים שאדם לא ידע והיה צעיר וטעה בהם, ודברים שהמחיר שלהם כבד. והסגולה לתקן אותם זה דווקא בתקופה הזאת, בימים האלו. העניין של התיקון הוא מהותי מאוד, והוא גובל בהרבה חלקים. הסברנו שעל אף כל התיקונים שנאמרו בספרים, התיקון הגדול יותר מכל התיקונים, זה דווקא לימוד ועסק התורה לשמה וטהרה. בלתי נמנע כמה וכמה דרכים נוספות של תעניות וסיגופים וכו', אבל העניין כולם לבית האדם לחיזוק גדול, גם מתוך לימוד תורה וקדושה, וגם להימנע מכל הווה אמינה ודרך של קלות דעת במקום הלא נכון וכו'. ולכן אשרי אדם שמתאמץ בזה, מתוך זה גם להגיע לתיקון הנפש, שמשמעות של תיקון הנפש לתקן אשר שיחת ואשר עיוות, היינו המידות הרעות, החלקים שצריכים תיקון, ולברוח מכל צד של רע. זה למעשה הזדמנות שיש את רצון שאוהבים לתקן כל החולת שבנפש, שמזר לנו להוציא אחרי 16 שנים את הסדרה הנפלאה הזאת. אני אומר לכם, אני לא מאמין שיש בכל העולם עוד דבר שנותן מסלול ודרך באפשרות לתשובה ותיקון כל חלקי העבר, עם כל כך חסד ורחמים כמו שכאן מביא. זה לא נשלף מהשרוול בכלל, יש כאן עמל של המון שנים, מתומצת מאוד, אבל פשוט מאוד וברור בשווה לכל איש ואישה, נער ונערה, ילד וילדה. הוא בונה כאן מסלול חיים. מסלול חיים שאי אפשר יותר. אני חושב שזה ברמה של ממכר במובן החיובי, אבל להשיב את הנפש למקום הכי מתוקן שיש. מה שאני נוכחתי לראות במעט העיסוק עם הקהל במשך הרבה שנים, בחסד השם יתברך, שאנשים מוכנים לשים את החיים שלהם כדי לדעת שהם יצאו מהעולם מתוקנים ולא יזכירו להם טעויות. אני חושב שזה אחד הדברים ששווים גם מיליארדי דולרים. אין לזה מחיר, ערכי ודאי שלו, רוחני בוודאי שלו, וגם בפועל. כי מה שזה מקנה, כעניינים שאי אפשר לתאר. זה דבר מיוחד מאוד, מאוד בחייו לפני 16.5 שנים, כמעט 17 שנים, שעשינו אז את המהדורה הראשונה, 2 חלקים. אז הוא אמר לי שנפתח את זה מחדש, אני אפרק אותו על הרבה שיעורים, ויהיה 4 חלקים. וככה זה יצא. וזה עבד לאט, כאן השם עזר לי גם לפתוח הרבה הקדמות מקבלה, אבל בשפה פשוטה, לתרגם את זה גם בהערות למטה, ולתת המון כלים, המון פרקטיקה. המון כלים לכל שכבה ולכל אחד באשר הוא. וזה פלא פלאים, עכשיו תקופת השווים, לקחת כל יום 5-6 עמודים, דפים, גם שפה פשוטה, כל יום. לבד, עם אשתך, אתה תראה שזה מרים לך את החיים, מריץ אותך 1000 צעדים קדימה בלי להרגיש. משנה תפיסה לאדם בכל ענייני החיים. אחר כך חלק ב' של זה כבר יבוא חלקים נפלאים נוספים שבצוררו, של הסדרה הנפלאה האדומה הזאת. ברוך השם הגענו בסדרה הנפלאה היקרה הזאת ל-21 חלקים. ואני אומר לכם, מתוך בדוק ומנוסה שדבק בזה, כל החיים משתדרגים מעליהם, לאין הר פי 1000. פתאום פרנסה נפתחת, וכל השערים נפתחים כדבר שמובן מאליו. ברגע שמתקנים הדבר מיסודו, אז הכל מסתדר על הצד הכי טוב בעולם.